טוב, סידרת לך פינה חביבה על שולחן שנועד לכתיבה. תפני לך קצת מקום גם לספרים. מה זה? מה אתה עושה? זה הולך למחזור, גם מזה תשכחי. מה זה פה? בשביל מה? לשיער? תגלחי! תפני מקום בראש לשיעורים. אמת! ג'אנק ג'אנק, טונות של זבל, מישהי באי-ביי בטח תשמח. לא! ג'אנק ג'אנק, מה את כועסת? יופי, סוף סוף תהיה גם לך שריטה מנצחת. אוף! לוק של רוצחת. היי! חילקו לך יד מנצחת, את לא עושה שום מהלך. קחי את מה שהצעתי, נסי לך ראש עד מצאתי! רואה שקראת כל מילה.